טוב, מה לעשות? זה כבר מקליטים עכשיו? היה לי ברור שזה העתיד שלי. מצאתי את המקום שלי שם. יש פה גישה וראייה רחבה מאוד. זה החיים מתחלקים ללפני ואחרי, גם ברמה ההורית, הזוגית, המקצועית. האושר לדעת מה הסיבה לקושי, זה אושר. זה הבנה יותר טובה של הסביבה, של העולם שאנחנו נמצאים בו. כדי להיות פסיכולוג טוב יותר, קודם כל אתה צריך להיות בן אדם טוב יותר. לקחתי זה לחיים. את המקום שאני יכולה לעשות משהו קטן שעושה שינוי גדול אצל הצד השני, והלב שלי שם. וואו, עולם ומלואו. קיבלתי מתנה. הזדמנות שנייה לחיים שלי. חום, אהבה, מקצועיות, קבלה, בית. מלאי כבוד כלפי הבן אדם שעומד מולם. הם חלק מהמשפחה שלי. אז הצוות מגובש, מגוון, ומאפשר ללמוד ולהתפתח. ההבנה של כמה העולם של הוויסות החושי משפיע, מעצב את הדפוסי התנהגות שלנו. אם מישהו היה שואל אותי, הצגה בהבימה או יום לימודים, הייתי אומרת יום לימודים. זה ממלא אותי, זה משמח אותי, ממש מרחיב את הלב. יש איזושהי תיאוריה, אבל יש גם פרקטיקה, וזה מאוד מתלבש, זאת אומרת, זה מאוד התחבר. למדנו משהו, ואז הגיעה פרקטיקה, ואז איכשהו זה התיישב, וזה היה ממש ברמת חוויה. שינוי דפוס חשיבה, כלים מעשיים כדי שאפשר יהיה ליישם אותם בפועל, גם בהיבטים האישיים וגם בהיבטים המקצועיים. את ההבנה האישית שלי ואת היכולת שלי לאהוב למידה. זו מתנה מאוד גדולה שאני יכולה לתת לאנשים, זכיתי. להיות בן אדם מודע יותר, לראות את הדברים בזווית מאוד רחבה. קיבלתי ידע, קיבלתי שיטה. ההבנה יותר טובה של הסביבה, של העולם שאנחנו נמצאים בו. בסוף הטיפול המטופלת קראה לי אמא, ואז הבנתי שאני במקום המתאים לי. שילד על הרצף קופץ מהסולם ומחבק אותי, מלטף לי את השיער וקורא לי סבא. היה ילד אחד, הוא לא צריך לספור עד 10, ועשיתי לו תרגיל משחק כזה שאנחנו קופצים על מספרים וסופרים אותם. והוא לא מצליח, והוא מתוסכל, ואנחנו מתחילים לקפוץ ביחד ככה צעד צעד. כשהגענו ל10 הוא פשוט מסתובב אליי ומחבק אותי ככה חזק. וזה היה באמת הרגע שהבנתי שהגעתי למקום הנכון, שאני עושה את מה שאני צריך לעשות. לימדתי את כל לוח הכפל על הטרמפולינה, והילדים פתאום יודעים את לוח הכפל. הם פשוט היו נכנסים לחדר, פותחים את הדלת ואומרים, אפשר היום ללמוד כפל? אני חושב שזה בעיקר נותן לי הרבה אורך רוח. השפה, הסאונדים, הצלילים, הריחות, זה משנה חיים. אמא יותר טובה, בת זוג יותר טובה. זה מדהים, הילדים מדברים את השפה בבית. למה לא באת אתמול? להביא את הדבר הזה לכמה שיותר אנשים. ברור. חד וחלק. כל בן אדם צריך ללמוד את זה. כל איש חינוך, כל הורה. לך על זה. אני תסתכל לאחור. זה פשוט גישה משנה חיים.